כך מספרים, התרחשה הרעלה המפורסמת. לבת זמנה של הרדעה, המעשה שעשתה אחרי הריגת הבעל הייתה בלתי יאמן מכולם. היא פשטה את בגדיה ולבשה את מחצות בעלה. החצאית, הבגד העליון על צווארונה, ולבסוף הכל עבור. סלארית חיה בתחילת המאה ה-24, הייתה מצפה לעצמך זקן ואוזני חמור לפני שתתהדר בבגדיו של גבר. הרדעה אשת החיל יהודה. קורות חייה במהלך 16 השנים שבאו אחר כך מעורפלות במקצת. גרסאות לסיפורה מתפצלות ולעיתים סותרות זו את בסיס זו. ככל הנראה, הדבר הראשון שעשתה בחיי החופש שלה היה והיא רצה. היא ברחה עד שכל השבילים וכל הנופים שהכירה היו מאחוריה, עד שהייתה מוקפת מקומות שלא ידעה את שמותיהם ודברים שלא ידעה את מהותם. יכול להיות שהגיעה אל היערות של שבט העוקר, או אפילו הסתתרה במשך שנים בקהילותיהם תחת חופות העצים. אולי בבריחתה מצאה את בתי המכרות של שבט מומיות. אולי הם גילו לה את קרתותיהן התת-קרקעיות. אפילו סיכוי שעברה את גבול ארצה אל המדבר ומצאה משכן בין הלוחמים המיומנים של שבט מיומן שהיו ידועים בימים ההם בדרכיהם האכזריות אך גם בכך שבין לוחמיהם היו נשים אולי אפילו מצאה את שלושת המפלטים הללו אבל גם אם היא סיפרה על כך למישהו אין העלילות של שנות היעדרותה מופיעות בכתובים הרשמיים האם הייתה מבוקשת? האם מישהו מצא את שלדו היבש של הבעל, גולגלתו עדיין מונחת בצלחת של שיירי רכב מציבים? האם המשפחות חיפשו אחריה? איני בטוחה אם הרדעה עצמה ידעה. אם בבריחה היה מסתיים הסיפור, אינני חושבת שמישהו היה זוכר אותו. אבל שנה או שנתיים לאחר מכן, משהו החל קורה בנחלת סלאר. חולי מוזר הם קראו לזה, נגע שניסה על רוח החול המזרחית. מאוחר יותר הם התייחסו לזה כאל מגיפה. זה החל מתפשט בחוות מבודדות מעבר לירדן, ונע והתפרס מערבה. מגיפה של אי שקט בבתי אנשים. רופאים נהרו אל המזרח. הם הסכימו שהמפגע הוא משהו באוויר, עם האבק והציפורים מארץ בלבוליה. המגפה הבלבולית אשר גרמה לנשים לנטוש את ההיגיון הבריא להתמרד בבעליהן ובאבות בתיהן שגרמה לאלה לברוח ולאלה לבוא בדרישות אל העליונים אליהן הכתה בפאניקה את המחצית הגברית של שבט סלה החולי המשונה פגע בכל חווה שלישית לרוב לא הותיר אחריו נזק גדול יותר מראיות חצופות
אבל הבעלה הגדולה הגיעה לכל בית אב וסייזעה את לשד עצמותיה של החברה הסלארית. הנשים איימו להתמרד, שלטונות הדת הקשו בחוקים חדשים, חוות בודדו מחשש להתפרצויות ושרלטנים רבים הרוויחו. העם הסלארי היה בסדר. חלפו שנים, אבל בסוף הם הצליחו לבצע את הקישור. הוא היה מפיע להתארח, הוא בא מרחוק. הוא היה מעניין, סיפר חדשות מהדרכים הרחבות של העולם. שישר בבדיחות, הוא ידע כיצד להפסיד בכבוד כשיוצא לו תחרות או התערבות. הוא היה מתקבל בברכה, עמיד, כובעו לבן וארוך, צווארונו הדוי כראוי. מלמלותיו וסרטיו תפוחים ובוהקים, חצאיתו נקייה מרבב. היו מניחים בפניו את התה המשובח ביותר ואת העשב הריחני ביותר, והוא היה מסכים בענווה. אבל היה בו משהו מאוד מוזר באדון האדו. הוא היה אישה. כלומר, לא! הוא היה גבר. הוא התלבש כגבר, הוא התהלך כגבר, הוא סייף כגבר ודיבר כגבר. אבל הוא היה אישה. נקבה מתחת לבגדים. עם זאת, הלבוש לא הותיר ספק בלבבות המעריכים הנדיבים. הוא לא דמה כלל לבריות הבלתי הגיוניות שראשיהם הקטנים עסוקים ברוויחת תבשילים וראיית עופות ושאינן מבינות במוזיקה, בבגדים יפים ובסודות היקום. מי שלא היה, ימים ספורים אחרי שהיה ממשיך בדרכו, המגפה הייתה מתפרצת. הנשים מרדו, כל אחד בדרכה. נדרשה פעולה מהירה. ולעניין ניגש ראש הפולחן הסלארי, הדי-ג'יי הגדול בעצמו. האזרח החופשי המתקרא הרגע אינו אלא אישה, ויש להתייחס אליו בהתאם. כעת באמת הייתה מבוקשת. מועמדת למוות וברמיסה. המצוד אחר הרגע החל באיחור, אבל בלהט. בעוד הערים מתמלאות בכרזות המזהירות מפניה ומאשימות אותה בהסתה, התחזות וחתרנות כנגד היציבות הלאומית, הרגע ירדה למחתרת. את האחרונה מ-16 שנות שיטותיה בארץ זריר בילתה אשת החיל במחתרת. בין אם אצל בני ברית סודיים, בין אם לבדה בשלומה, או שמה בתחפושת מתחת לאפו של משמר הדי-ג'יי, איני יודעת. הדיווחים על התגלותה במקומות שונים ידלדלו לכדי שמועות נדירות. הנה הגיעה השנה ה-16, ואביב שנת 2345 הביא איתו שינויים רבים.